אלפי אנשים עוברים כל יום בצומת הרחובות ארלוזרוב נמיר בתל אביב. מי שיציץ לתוך הגן שנמצא בסמוך, יוכל להבחין בעיר אוהלים קטנה, כנראה האחרונה שנשארה מימי המחאה החברתית. אמנם פעילי המחאה קיפלו את האוהלים וחזרו לשגרה, אך לדרי הרחוב נשאר רק מאהל אין ברירה בארלוזרוב, כדי ללון וכדי למחות. אני לקחו לי את הבית עמידר, לפני שהייתי אבא לשתי ילדים, הייתי גר בלוד, ואשתי הלכה לאמא שלה, גידלה את הילדים שם, ואני זרוק ברחוב. במשך השנים הפך ויקטור מימון לרוח החיה של המעל. הוא מטפל באנשים שנדחקו לשוליים ולחיי רחוב. אני מטפל בהם באוכל, במזון, במיטות, לישון, לשים את הראש מהחורף, ואני דואג להם לכל מיני מקומי אנשים שיושנים בגנים ציבוריים. יש לי קרוב ל-26 עכשיו, היה לי איזה 35, שחלק מהם הלכו לגגונים והלכו להוסטלים. הגיע לי פה 3 חדשים שאת רואה 1, 2, 3. אתמול הגיעו שהם לא יכולים לעמוד בסחירות, יש להם חובות, והם אנשים שנמאס להם כבר מהחיים לחיות כמעט, זה מה שאני יודע. ביום המהרק, רוב האנשים יוצאים לעבוד ומנסים להתפרנס. אחד עובד בחשמל, אחד עובד בבניין, אוכלים מהפחי השפעה, אוספים בדלי סיגריות. אין להם שום קצבה, אין מי שיטפל בהם, אין זה. אז זה המצב שלה מדרדר מיום ליום. אנשים פה כבר על שלב התייאשות. אין לנו כוח, אין לנו אוכל. לפעמים היום, כמו שאת רואה, אין לנו אוכל. אנחנו רוצים שכל הקהל יבוא ויעזור לנו ויחבק אותנו ויעזור לנו. זה מה שאני מחפש. מדהים איך העין כבר התרגלה לראות את המצוקה הזו מבלי שזה יזיז לנו.